שלום, בסרטון הבא אנחנו נציג כיצד ניתן לבטל את האפשרות של משתתפים בשיחת זום להקליט את השיחה ולשמור אותה מקומית. את ההגדרות האלה בעצם אנחנו עושים בחשבון שלנו באתר של זום. אנחנו נתחיל מלגלוש לאתר zoom.us, אני עושה sign in על מנת להיכנס לחשבון שלי, אני עושה sign in with Google. ברגע שאני בתוך חשבון הזום שלי, אני אלחץ בצד שמאל על הלשונית של settings. לאחר מכן אני אלחץ על הטאב, על הכרטיסייה למעלה, שנקראת recording. בתוכה אני רואה שיש אפשרות שנקראת local recording. אני אחבא את האפשרות הזאת, יופיע לי מעין מסך אישור כזה, אני אלחץ על turn off, וזהו, בעצם מעכשיו אף אחד לא יכול להקליט את השיחות ולשמור אותם.